מוזיאון הלובר, הלוברה. המשולש המפורסם של הלובר, איך שהוא נראה מבפנים. איזה פסל מדהים. איזה טירוף. הכל כדי לראות את התמונה של המונליזה. פשוט טירוף. עוד תמונה מאוד מפורסמת שמאות מתאספים, עשרות, כדי לצלם אותה, זו התמונה הזו. איזה יופי, איזה יופי. איזה תקרה. תקופת מצרים העתיקה. איזה מדהים. איזה מרפסת מדהימה, מזכירה מאוד את הוותיקן ברומא. הנה המשולש המפורסם. איזה יופי. המשולש המפורסם של הלובר, הסמל של הלובר. איזה יופי.
מהממת. גם בפריז יש טוק-טוק. גני טריבילי. הוא נראה כמו שער הניצחון, נכון. תראו את הפסלים בגנים. אני מצלם אותה, זה יותר מדליק. לא, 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 לא. אנחנו עכשיו בדרך לעלות על הגלגל הענק. תיכנסו. שלום. התחלנו. יואו, תראו את הפסל שאנחנו עוברים לידו. יואו, איזה יופי. אחי, ילדות, תסתכלו על הנוף. לא, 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 צלמי. תסתכלו, אופה, אנחנו עכשיו עולים ויכולים לראות את ורסה, את... את מוזיאון הלובר. לא. תסתכלו על הגנים, תסתכלו על החלון שלנו, על כל גני טריבילי. תסתכלו על החלון שלנו, יורדים! שיבה לא יצאת, אני מצלם וידאו. איזה יופי, איזה יופי. תסתכלו את מגדל אייפל, ומרחוק, אופיר, את מצליחה לקנות מרחוק את הכדור פורח? לא. Oh my god, this is מגדל אייפל. איזה יופי. זהו, עכשיו הגענו לשיא הגובה. איזה כיף. איזה יופי. הופה. אחרי זה עובדים במתקן הזה נראה לי.
הגענו חזרה. טוב, מישהו עשה לי פורטרט ואני לא מצליחה לסדר את המצלמה. איזה יופי, תראו את כל גגות פריז. אמא, בואי נעשה סרטון. מה הייתי צמודה, איך המודה? אמא, תגידי, כיף לי! עכשיו, יש לו שתינו, אולי נעשה סלפי שלי. היי, נתקענו. אנחנו עומדים במקום. נעשה סלפי שלי, לא נתקענו. נתקענו! לא, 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 הוא פשוט מוריד בן אדם, הוא מעלה בן אדם. אופיר, לא להיצמד לפינות. אופירי, אני רוצה להיצמד. אוי, יוצאתי משהו. איזה חוויה מדהימה. יואו, תסתכל עליי. הנה מתקן ההתאפדות הזה. וואי, זה מתקן מדהים. רוצה אותו אבל? לא. איזה מתקן יפה. האמת שלי אין בעיה איתו, אבל נראה לי שאמא תשרח וגם אני... הופה. סיימנו. ביי ביי גלגל ענק. יאי, אבל אלו, מנקר לך הרגל. תראו, כולם אצלי. תראי, תראי, תראי איך הוא מנקר לך את הנעל. יאו, יאו, יאו. המצלמה מתמלאת מים. ראית איך הוא שם בתיה? הגענו אל כיכר הקונקורד. תראו את כיכר הקונקורד. כיכר קונקורד אנחנו רואים את שער הניצחון. למה? למה?
הנה שער הניצחון. לאורך כל השאנס אליזה.